שלום, קוראים לי שרבל בלוטין, אני מומחה לאישור יציבה והעלמת כאבים. היום אני אדבר איתכם על טיפול ביתי לכאבי גב תחתון. העוזרת שלי מרים תהיה איתי. קודם כל, היציבה שלנו עוצבה בצורה אופטימלית, שתהיה ישרה ושמונת המפרקים במקומן. יש לנו איזון מקדימה ואחורה, ימין ושמאל. כל סטייה של מפרק מסוים יכולה לגרום לכאבים כרוניים. קודם נרגיש הגבלה, אחריה יגיעו הכאבים. עמוד השדרה שלנו בנוי מחוליות, בין כל חוליה יש סחוס גמיש עם יכולת לסבול את הלחצים שאנחנו גורמים לו. מהרגלי ישיבה, הליכה, הרמה, פציעות. אם היציבה באיזון הרמוני, אז כל חוליה יושבת במקומה, בלי לחץ על העצבים שיוצאים מהאזור שם. וזה מאפשר לנו לעשות כל תנועה בכל תנוחה שאנחנו רוצים, גם אם נרצה לרקוד, לרוץ, נפלנו, קפצנו, כל דבר שבא לנו לעשות. כשכל מפרק יושב במקומה, אז יש לנו טווח תנועה בלי הגבלה. יש לנו קשת, מרים בבקשה, יש לנו קשת רגילה, נורמלית, טבעית בגב התחתון, וקשת בצוואר. תנסו להגיע לאצבעות הרגליים, ושמישהו יגיד לכם או יצלם אתכם, כדי לבדוק אם מופיעה גיבנת, קשת בגב התחתון. הגב צריך שישאר ישר. זה אומר שהחוליות לא יושבות במקומן, והן גורמות לבעיות, משפיעות על הריאות, על הברכיים, גב תחתון. עכשיו הגוף מקשיב ועושה מה שמבקשים ממנו, אבל כשיש הגבלה, קורה דבר שקוראים לו פיצוי, compensation. אזור אחר משלם את המחיר של ההגבלה. הראש צריך שיהיה באמצע הכתפיים, בלי תזוזה. קו ישר יורד מהאוזן, חצי כתף, חצי ירך, ישר, הקו ממשיך לרדת. אמצע, אמרנו הירך, אמצע הברך, והקרסול, עצם הקרסול החיצונית חוצה אותה. אז זה נקרא גוף מאוזן, יציבה מאוזנת ואופטימלית. תזכרו, אוזן וכתף בקו אחד. שמישהו ייקח לכם צילום שאתם עומדים בנורמליות. אין גיבנת באמצע, הגב ישר עם הכתפיים פונות קדימה, כשיש גיבנת, מה שנקרא באנגלית קייפוזיס, אז הראש נוטה קדימה, ואז נגרמת נוקשות בצוואר, גורמת לחוליות לזוז לצדדים, ואז יש כאבי ראש, סחרחורת, אי איזון, לחץ על העיניים, טמטום באוזניים וכדומה. חשוב לדעת שזה לא קורה בגלל גיל. אתם לא סובלים עכשיו ממה שסיפרתי בגלל שהגעת לגיל 50, 60 או 70. שאף אחד לא ישכנע אתכם כך. גם אם אתם בני 20 זה יכול לקרות. גם אין קשר להשמנה וגם לירושה ובגנם, אין קשר. השרירים שלך התאקלמו לסביבה שהרגלת אותם. התרגיל הראשון שאתם יכולים לעשות כדי לטפל בכאבי גב התחתון שלכם, הוא להביא כיסא על מזרון או שטיח, לשכב על הגב מרים, ותעשו תנוחה חדשה על הגב. בלי שהאגן יחזור, כדי שהאגן יחזור למיקומו. הרגליים צריכות להיות בזווית 90, שהכיסא יתקרב כמה שיותר אליכם. אחרי 5 דקות בתנוחה הזאת, תביאו כרית או כדור, שימו אותה בין הברכיים, ללחוץ ולרפות ב-50% מהכוח שלכם, ידיים לצדדים, זווית 45. זה הטיפול הראשון לאישור היציבה. תלחצו 20 פעמים, 3 סטים על הכרית, ולנוח 30 שניות בין כל סט.
התרגיל הזה עובד ישירות על הגב התחתון. השרירים שהיו מכווצים, הם נכנסים לנוחות. אנחנו משתמשים פה בכוח המשיכה, כדי לשנות את מצב המפרקים, מיקומם. השרירים נחלשו, התקצרו והתכווצו. התרגיל הזה לא לוקח הרבה זמן, בדרך כלל הגוף מגיב מהר לתרגילים האלו. גם אם הכאב הוא כרוני, גופכם מנסה להגיד לכם משהו. תשאלו את הגוף, מה הוא מנסה להגיד לכם? הכאב הוא שפה, הגוף מנסה לדבר איתכם. אל תנסו להשתיק אותו על ידי תרופות או זריקות. ככה הוא יתחיל לצעוק ולא לדבר. סטיתם מההרמוניה הטבעית של הגוף, של היציבה, וזאת סיבת הכאב. ממשיכים, מורידים את הכרית, נשארים בזווית 90, תוודאו שהכיסא דבוק לרגליים, גב התחתון דבוק לרצפה, אין שם קשת, הידיים פתוחות ואתם נושמים מהבטן, עמוק. תמלאו את הבטן עד הסוף. כשאתם מכניסים חמצן רק מהאף, אפשר להוציא מהפה, אבל כשאתם שואפים, אז זה תמיד מהאף. תמיד תתרכזו בנשימה, במיוחד אם אתם סובלים מכאבים בגב התחתון, כדי שהחמצן יגיע לסחוסים. התרגיל השלישי, להרים את הידיים מעל החזה. עצם השכם דבוקה על הרצפה. תנסו לגעת ברצפה מאחורה, אבל לא חייב, אם אתם לא יכולים, לא בכוח, לא לכופף את הידיים. תעשו 30 מהתרגיל הזה. כשהכתפיים חוזרות זה עוזר לגב התחתון וגם לכל הגוף. לא לכווץ את הגב התחתון או הבטן. התרגיל שאחריו, תשארו באותה תמיכה, תרימו את הרגל כשהקרסול השמאלי יושב על הברך הימנית. להשאיר את הרגל השנייה באיך שהייתה, בזווית 90, תעשו דקה, אחרי זה תחליפו רגליים. מצוין. אחרי זה, לעשות את תנוחת הצפרדע. רגליים לצדדים, ותנו לברכיים ליפול בטבעיות. אל תכריחו אותם. גם ידיים בזווית 45, והרגליים עובדות נגד כוח המשיכה. אפשר להישאר בתנוחה הזאת עד 3 דקות. אם הכאב מתגבר, להפסיק. עכשיו, שימו רגל על רגל, ותרפו הצידה, תסתכלו לצד השני. צד שני. החוק היחיד הוא שלא יהיו כאבים. לא להרגיש לחץ בגב התחתון. עכשיו נחזק קצת את הבטן, רגליים כפופות, רגילות. תסתכלו לעלות מרים קצת לבטן, כן, ותרדי. עוד. תעלי. רק כשהגב התחתון דבוק לרצפה, אסור שיהיה לחץ. תעלו קצת, אנחנו רוצים לחיצה קטנה בשביל להזכיר לשרירים את המשימה שלהם, את התפקוד שלהם, העבודה שלהם. שכחו את העבודה שלהם כי הזנחתם אותם זמן ארוך. עכשיו תעלו את האגן למעלה, רק את האגן, ברידג' כמה שתוכלו, ולהוריד. עוד פעם, תעשו אותו 10 פעמים. עכשיו תחזיקו את כף הרגל בידיים, ותביאו אותה אל החזה. תרגישו מתיחה, וכמה פעמים לבד. כן.
מתיחה ותחזירו. שתי הרגליים. עכשיו נעשה את תרגיל ה-Cats and Dogs שידוע ביוגה על הידיים והברכיים. יופי. להוריד גב תחתון וראש למעלה. עכשיו הפוך, גב למעלה יופי. לקשט, ראש פנימה. 15 פעמים, לא יותר. עכשיו לעשות את תנוחת התינוק, לחזור אחורה, ידיים אחורה. בדיוק, לנשום מהגב. עד 3 דקות התרגיל הזה. תרגיל מצוין. עכשיו לעשות את תרגיל הקוברה, לשכב על הבטן. לעלות עכשיו כמה שתוכלו למעלה, לרדת עד הסוף ובידיים, לעזר, לעלות כול, בדיוק, לא לשכוח לנשום, לא לעלות את האגן, רק בדיוק, מצוין. עכשיו רגל ימין קדימה, תעלי. בצד, יופי. ולרדת, להחזיר את הרגל. צריך להרגיש את המתיחה בירך. הרגל כמה שהיא קרובה לחזה. לא, להחליף צד. להרגיש את המתיחה ולא את הכאב. יופי, להוריד. להוריד את העקבים למטה. שהגוף ישר, לא להתכופף, ולהרגיש את המתיחה מאחורה. לשאר ככה 2 דקות, להוריד את העקבים כמה שיותר. אם תוכלו לעמוד בלי להחזיק במשהו, זאת התקדמות. בהצלחה, ספרו לי מה הרגשתם. אתם יכולים לשלוח לי במייל, balutin.method@gmail.com, או לשלוח לי במסנג'ר או בהודעה פרטית. אשמח לשמוע מכם ולעזור לכם להתגבר על הכאב. הכי חשוב לא להתייאש ולקבל את הכאב כגורל ולהסתפק בתרופות משככות ולהסכים לחיות עם הכאב. יש סיבה לכל כאב, וכשפותרים את הבעיה אפשר לחיות בלי כאבים לצמיתות. מאחל לכם יום נפלא ותודה על ההקשבה והצפייה. למה הפסקת, מרים?